מציינים בעולם את יום העובד הסוציאלי העולמי. אני מבקש לנצל יום מיוחד זה כדי להכיר ולהוקיר את עבודתכם הברוכה לאורך כל השנה. לא כל אחד ניחן בתכונות של עובד סוציאלי. אני יודע את זה ברמה האישית, משום שהכלה שלי עובדת סוציאלית. למקצוע מיוחד זה נדרשות תכונות מיוחדות, חמלה, אנושיות, מקצועיות, מצוינות, יוזמה ומקוריות. צוות העובדים הסוציאליים ברמב"ם בורך בתכונות אלו, והמחלקה לעבודה סוציאלית ברמב"ם הינה מחלקה איכותית ומקצועית. עבודתכם נעשית ברגישות, במסירות, לרווחת מטופלינו ובני משפחותיהם, תוך דאגה וסיוע לחולה, לחלש, לחסר הישע ולנזקק. שגרת עבודתכם היא תובענית וקשה, ולצערי לא תמיד זוכה להכרה ולהוקרה אצל הציבור ולעיתים אף בעיני עצמנו. השנה, בה התמודדנו עם מגפה שלא ידענו כמותה, כולנו נכחנו לראות את עבודתכם המקצועית והנאמנה מול חולי הקורונה המבודדים ובני משפחותיהם, תוך התמודדות לא פשוטה שחייבה יצירותיות משולבת ברגישות יתרה ובחמלה גדולה. המעורבות עם בני המשפחה הייתה גדולה יותר והצריכה סבלנות וסובלנות, ואתם עמדתם בכל בכבוד, תוך מתן פתרונות לשביעות רצונם של כל הצדדים, ועל כך תודתנו המיוחדת. בשמי ובשם הנהלת בית החולים, בשם כל בית רמב"ם, אני מבקש להביע הערכה גדולה לעבודתכם המסורה במהלך כל השנה והמחויבות הראויה לציון לכל מטפולנו. חג העובדים הסוציאליים שמח לכולנו, ולקראת חג הפסח, חג שמח לכל אנו ולכל בני המשפחה. תודה. אז בשנה האחרונה גילינו את העוצמה והחוזק של העובדים הסוציאליים שהכרנו כבר קודם, אבל באמת ביתר סט העובדים הסוציאליים התגלו כאנשים משמעותיים, חזקים, תומכים, הן לצוות, הן למשפחות. אני באופן אישי גם קודם, אבל בהחלט בשנה האחרונה נהניתי ולמדתי הרבה מהעבודה איתכם, העובדים הסוציאליים. אני מאחלת לכם שתמשיכו להיות משמעותיים כמו שאתם, שתמשיכו להיות חלק ענק מבית החולים שלנו, ולהמשך עבודה פוריה ומענה. שנה טובה, חגים שמחים ואהבה. אני רוצה לאחל לכל האוסיות המהממות של רמב"ם יום האוסיות הבינלאומי הכי הכי שמח ומדהים. השנה הזאת היא נתנה לנו להבין ולהרגיש את התרומה המשמעותית של העובדות הסוציאליות. אני חושבת שכצוות אחד כולנו התגבשנו לניהול הטיפול בחולים של הקורונה, ובלעדיכם זה לא היה יכול לקרות. חד משמעית זה לא היה יכול לקרות. הליווי שלכם את המשפחות, התמיכה, החיבורים, פשוט הפך את החוויה לחוויה אחרת, וזו הזדמנות להגיד לכם המון תודה. לאחל לכם שנה שמחה, שהיא תהיה בלי קורונות ועם הרבה עשייה משמעותית לכולנו, ולאחל לכם באהבה כזאת גדולה מכל צוות הסיעוד ברמב"ם וגם בנשיקות. ראשית כל, ברצוני לומר שהעבודה שלי ביחד עם העובדות הסוציאליות והמערך הסוציאלי נע לאורך שנים רבות, ביחסי אמון ושיתוף פעולה ועזרה הדדית. בשנה האחרונה העובדות הסוציאליות התעלו על עצמה מעל ומעבר. ראיתי איך אנחנו מתאמצים ועושים דברים, אבל יחד עם זאת את העובדות הסוציאליות אשר משקיעות ימים ולילות, לעתים אפילו בחירוף נפש. אני רוצה להגיד שתעצומות הנפש של העובדות הסוציאליות, השקעה שלהם בבני המשפחה, בצוותים, ברווחה של כולנו, חיממו את הלב שלי. מה אני אגיד לכם, העובדות הסוציאליות היקרות לשנה הבאה? שנמשיך לעבוד ביחד, ונמשיך לעשות טוב, ובשיתוף פעולה, ובאווירה נעימה, בכיף,
ובעזרה הדדית. וגם השנה עשינו מחקר ביחד, ואני מאוד מאוד מקווה שהשיתוף פעולה שלנו ימשיך גם ברמת המחקר. עוד יום האוסית הבינלאומית, אני מברך בשמי ולמעשה גם בשם כל ההנהלה. אני חושב שאני מבטא את מה שכולם חושבים על התפקוד של האוסיות כל הזמן, אבל השנה האחרונה התעליתן על עצמכן, גדלתן, הגדלתן, עשיתם את העבודה שלנו יותר קלה. האנושיות, המקצועיות, המחוברות הארגונית, הכל פה זרם בצורה בלתי רגילה. אתן חסרות תחליף. זה לא שהמערכת יכולה היום להתקיים בלי אוסיות, היא לא יכולה. אנחנו חייבים אתכן, אתן הכי טובות שאני מכיר. כבוד גדול לי שאתן עובדות איתנו, עושות את מה שאתן עושות. אתן בהחלט יכולות ללכת הביתה בגאווה גדולה על כל מה שאתן עושות לבית החולים, לחולים ולמדינת ישראל בכלל. תודה רבה. עובדים יקרים, עברה עלינו שנה אינטנסיבית ומאתגרת, שדרשה מאיתנו לגלות גמישות מחשבתית, לפעול במהירות ולתת מענים, במצבים שבהם באמת חוסר הוודאות וחוסר העונים היו מאוד מאוד גדולים. כולכם התגייסתם גם במחלקות הקורונה וגם במחלקות אחרות בבית החולים, ונתתם את המקסימום, תוך שיתוף פעולה והבנה שזה צו השעה. אני גאה בכם, ואני רוצה להודות לכם על העשייה המקצועית, על המסירות, על הנתינה מכל הלב, ואני מאחלת לכולנו ימים רגועים יותר, ימים שקטים יותר, ועשייה מבורכת. יום העובד סוציאלי שמח.